הם אומרים לכם איך לנהל את חשבון הבנק שלכם, איך לחנך את הילדים, ועכשיו גם מה לאכול. פעם קראו לזה סתם דיאטן, אבל היום כולם קואוצ'רים, אתם יודעים? כלומר, בעברית, מאמנים. אז מותר פלאפל? הכתבה של ליאור פרידמן. מרק עוף זה מצוין, זו ממש ארוחה שלמה. יש לנו גם עוף, גם תפוחי אדמה, גם ירקות. הבעיה היא שאני רואה שהעוף פה הוא עם אור, שזה לא כל כך טוב. נאוה רוזנפלד מרגישה בנוח לחטט בסירים של אחרים. המבצר האחרון נפל, כבר אין לנו מרחב מוגן. הקואוצ'ינג, מילה יותר מכובסת מהעוף במרק, משתלט לנו על התפריט בארוחת הצהריים, עושה רמון בפריג'ידר, העצמה אישית, גם על הצלחת שלכם. מאמנת הדיאטה מאיה בן אפרים מגיעה לעוד לקוח ומתחילה להפוך לו את המטבח. ברגע שאתה מגיע לעבודה רעב, הכל יתפתף. מרוע ואפלות במשרד. אתה יודע מה? היום אני קצת אנסה לעקוב כמה שבאמת הולך פה. איפה פירות? 0% אתה אוהב? כן. אוקיי, תתחיל לעצמך סלט. כן. דורון, אני איתך, תגיד לי, אני מסוגל, אני לא מסוגל. כשרוצים את הליווי האישי הצמוד, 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 זה אנשים ש... צריכים שיהיו איתם יותר. דורון הוא איש עסקים תל אביבי מצליח עם סדר יום צפוף, ומנוי לחדר כושר שתחוב עמוק בארנק. אני באמת צריך עכשיו את ה... אותך צמודה צמודה אליי. אנחנו יוצאים לדרך. אנחנו יוצאים לדרך לגמרי. אתה מוכן? לגמרי. הלו. היי, hey, מה העניינים? היי, מה שומעת? ירדתי לקפה עם חברה, ובא לי משהו מתוק, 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 ולא אכלתי כל היום מתוק. את יכולה, במקום קפה ועוגה, להזמין שוקו, נראה לך? היא שומרת עליי. אם אני יודעת שפתאום אני חייבת משהו, וגם אני חוטאת, זה לא שאני לא חוטאת, אבל אני תמיד ישר מתקשרת ואומרת לה, תגידי, זה בסדר? קשר טלפוני כל הזמן, גם בסופי שבוע, גם בערבים, אס-אמסים. נהיה, סיפה הכי הזויה שקיבלת. מה שהיה מאוד משעשע, שבערב אחד התקשרו אליי שני אנשים מאותה מסעדה. ואז רציתי להגיד לה, תחפשי במסעדה בחור, קרח, גבוה, עם משקפיים, תשאלי אותו מה נאוה אמרה לך, ותעשי את אותו דבר. זה התחיל אצל העשירים כמו כל טרנד. עכשיו המאמן האישי ילווה אתכם גם דרך המעברים הכי מפתים בסופרמרקט בשביל 200 עד 350 שקלים לפגישה, פחות מביקור אצל פסיכולוג. אבל אני יכולה לתרגילים. היי. שלום. מה העניינים? מה קורה? נשמע. זה המאמסטם. זו מולה, היא גם, היא מלא חלבון. אנחנו מתייעצים ומתקשרים ו... ושולחים מיילים ומסמסים והכל. חבר'ה, אין לחם קל יותר. תוצאו איזה לחם. אוקיי, יאללה, חסה. זה אומה חסה, חסה. מה, למה לא? איזה חסה, יאללה. אוכלים חסה, לא אוכלים חסה, סתם נופח לי את הקיבה. אני יעדתי 10 קילו, והוא גם 10 קילו, כן. אם אני אשנה לך את אורח החיים בצורה קיצונית, אתה לא תתמיד איתי. אתה לא תתמיד עם עצמך. ולכן, כל הדברים שאתה כן אוהב, נשארים בגדר המותר. אז מה, אז עכשיו קשורנו לבית ספר, קמים בבוקר, ארוחת בוקר כרגיל. היום כבר הדיאטה זה הרבה יותר קל לי, מאשר בהתחלה. יודע, היום אני כבר רגיל לזה, ויודע, גם אם אני מרגיש שאני אגזמתי, יותר קל לי להוריד מאשר פעם. טוב, זו תמונה שלי פה כשהייתי בן 12, זה כשהתחלתי את הדיאטה. ופה זה כשהייתי בן 15, ופה זה לקראת הסוף. ואחרי לשים את זה פה עם קרר, כי זה מזכיר כל פעם שאני פותח, על איך שנים רחול. אני ממש חלק מהמשפחה. קשר צריך להיות לאורך שנים. עד שאנחנו מפתחים את המיומנויות לאכול נכון. בחזרה לדורון, אחרי שמאיה שפצרה לו את קערת הגרנולה, השניים ממשיכים לתחנה הקולינרית הבאה ביום העבודה שלו, ארוחת צהריים. מה בא לך? בא לי מרק, ואני יודע שיש מרק עגבניות. מרק עגבניות. מרק עגבניות וקיש. המנות מגיעות לשולחן, כמה ביסים נלעשים, ואפשר לומר שכבר בפגישה הראשונה נוצר קשר מיוחד. הכל מקצועי כמובן. הידע וההכוונה של הקואוצ'רית
שנותן לי באמת את ה, את ה, גם את המוטיבציה וגם את, ה, וגם את היכולת להתמיד. ואולי זה סוד העניין. היום כשכבר כל אחד יודע לספור קלוריות ושלחם מחיטה מלאה טוב יותר מלחם לבן, התפקיד של מאמנות הדיאטה הוא בעיקר ללטף לנו את האגו. הגשמה עצמית כבר אמרנו. חלק מהם גם יודעים הכל. הכל, הם יודעים קלוריות, הם עניינים עניינים, אבל הם כן צריכים קצת להתקדם. היום אימון זה משהו יותר חשוב מהדיאטה אפילו. גם הקואוצ'רים יגידו לכם, בכל אחד מאיתנו מסתתר אדם רזה שרוצה לצאת החוצה. אז עצה בחינם מאיתנו, צאו לסיבוב סביב השכונה, יעיל מאוד. הרומן של סרקוזי, חתונה בשירותים והגולשים, שמה הגולשים.